היי, שלום לכם. שמי אתי קרסקס, אני מורה לגיאוגרפיה, אדם וסביבה. והיום אנחנו נלמד על תופעות ייחודיות בים התיכון. רעידות אדמה, הרי געש. יאללה, בואו נראה מה קורה ביחד. אז מה נלמד היום? היום ננסה להבין למה מתרחשות רעידות אדמה. מדוע מתפרצים הרי געש בים התיכון ובמקומות נוספים בעולם. מה אני רוצה שתביאו לשיעור? תביאו מחברת, כלי כתיבה, אטלס דיגיטלי או אטלס כיס, תנייד שאתם אף פעם לא נפרדים ממנו, ומחשב נייד. יאללה, לכו להביא, אני ממתינה לכם פה. חזרתם אליי, יופי. בואו נראה בעצם למה יש הרי געש ורעידות אדמה בים התיכון, או איכן הם נמצאים. אז אם אתם רואים במפה לפניכם, מתוך האטלס הדיגיטלי, אנחנו רואים שיש לנו נקודות ורודות. כל נקודה ורודה היא בעצם מוקד של רעידת אדמה שהייתה באזור. אם תשימו לב, אנחנו רואים באמת שיש לנו נקודות ורודות בעיקר בחלק הצפוני של הים התיכון. בואו ננסה להבין למה דווקא שם יש רעידות אדמה, למה דווקא שם יש התפרצות געשית, ואז נוכל להבין איך להתגונן גם בהמשך. מה אצלנו? בארצנו הקטנטונת והחמודה, ישראל שלנו. אז באמת, בחלק הצפוני, מאחר שיש בים התיכון לוחות נעים ונקודות רבות של הרי געש ורעידות אדמה, גם אצלנו יש סיכוי לרעידות אדמה. נכון. לא לעתים קרובות מדי. בישראל אין הרי געש פעילים. יש לא מעט עשרות ברמת הגולן, אבל הם קבועים. מה שאנחנו קוראים להם הרי געש קבועים, שהם לא התפרצו בזמן הקרוב, ובעצם הסיכוי שהם התפרצו אי פעם הוא קלוש מאוד. בניגוד להרי געש פעילים שנמצאים באזורים אחרים בעולם, כמו ביוון או בפרו או במקומות נוספים שהם רגישים. רעידות אדמה התרחשו ומתרחשות ועוד תתרחשנה בעתיד בישראל, כיוון שישראל, אנחנו תכף נראה בהמשך, יושבת על אזור מאוד רגיש מבחינה גיאולוגית. אז תכף אנחנו נראה למה דווקא אצלנו, ואיפה בדיוק זה קורה בישראל, ומה באמת אפשר לעשות. אם נפתח את האטלס, ואנחנו נראה בעצם את מפת הלוחות הטקטונים. לוח טקטוני זה אותו לוח שיושב על קרום כדור הארץ, הוא בעצם קרום כדור הארץ. תכף נלמד עליו בהמשך ביתר הרחבה. אבל כחלק מלהכיר את הלוחות הטקטונים, אני רוצה שתפתחו את האטלס ותבינו מי המלוחות, איכן הם נמצאים ומה התפקיד שלהם בעצם בכל השיח סביב הרי געש ורעידות אדמה. קדימה, לכו להביא את האטלס.
וואו, ראיתם כמה לוחות טקטונים? כמה לוחות נדדים יש לנו בים התיכון? בים התיכון הכל כך קטן לעומת האוקיינוסים. בואו נראה מה מצאתם. אז יש לנו את הלוח בחלק הדרומי של הים התיכון, נכון? הוא הלוח האפריקאי. ובחלק הצפוני של הים התיכון יש כמה לוחות, לא רק אחד. יש את הלוח האירו-אסיאטי, והלוח האנטולי, והלוח הגי. וגם במזרח הים התיכון יש את הלוח הערבי. בואו נראה איך כל הלוחות הללו פועלים, ואיך הם משפיעים בעצם על מה שדיברנו, זוכרים? רעידות אדמה, הרי געש, תופעות מדהימות, אבל לפעמים גם קצת מאוד מסוכנות. קצת הרבה. אז מי הם הלוחות הטקטונים האלה? במפה אנחנו רואים שיש לנו את הלוח האנטולי באזור טורקיה, ויש לנו את הלוח האירו-אסיאטי, שהוא בעצם חיבור של אירופה ואסיה, ויש לנו בדרום את הלוח האפריקאי, ובמזרח יש לנו את הלוח הערבי. אז איך כל אלה קשורים לתופעות שאמרנו? בואו תראו את התנועה שלהם. מה אנחנו בעצם כבר יודעים? אנחנו יודעים שיש רעידות אדמה והרי געש בים התיכון? כן, למדנו את זה בשיעורים הקודמים. אנחנו גם יודעים שיש לוחות באזור. אבל מה זה בעצם הלוחות האלה? מה זה לוח שכותבים עליו בכיתה? מה זה לוח שחמט? לא ממש. בואו נראה באמת מה זה לוח טקטוני. מה הוא אומר? ומה בעצם קורה איתו? אז בואו קצת נצלול לתוך כדור הארץ. כדור הארץ, אתם יודעים, הוא דומה לאבוקדו. אתם מכירים את האבוקדו, נכון? האבוקדו יש לו קליפה. דקה. ובפנים, החלק שבעצם אנחנו אוכלים אותו, זו בעצם המעטפת. בתוך המעטפת יש חומר צמיגי שנקרא מגמה. מה זה המילה הזאת? מגמה. מגמה בלטינית, ביוונית, משמעותה בצק. שבעצם המגמה הזאת היא לא מוצק, היא לא נוזל, כמו דבש כזה מתוק, אבל היא לא באמת מתוקה. היא רותחת על האבה הזו, שהיא פורצת החוצה כמובן. בתוך כדור הארץ, בפנים, זוכרים את האבוקדו? הגלעין זה גם ככה, בתוך כדור הארץ. יש לנו גלעין, יש לנו מעטפת, ויש לנו את הקליפה. והקליפה הזו בעצם נחלקת לשני סוגים. יש לנו קליפה שהיא בעצם קרום יבשתי, שעליו אנחנו חיים, כל היבשות בעולם יושבות על הלוחות האלה, לוחות היבשתיים. אבל יש גם לוח ימי, בעצם אותו לוח שנמצא בקרקעית של הים או של האוקיינוס. ומה קורה כשהלוחות האלה נעים? וואי וואי וואי, בואו נראה. מה שאני רוצה, גם אם אתם לא ציירים ואומנים בנפשכם או בעצמכם, תנסו לצייר את המבנה של כדור הארץ, לספר סיפור של תעודת זהות. מה העומק של הגלעין, מה הטמפרטורה של הגלעין, של המעטפת, של הקרום, וככה בעצם תוכלו ליצור איזשהו ציור שמספר על מבנה כדור הארץ. יש לי רעיון נוסף. אם יש לכם פלסטלינה בבית, אתם יכולים ליצור בעצמכם את כדור הארץ, וליצור את השכבות השונות, ולפתוח אותו כאילו ממש חציתם את כדור הארץ. יאללה, אני אמתין לכם פה, עד שתשימו לסרטט, או מי מביניכם שרוצה לעשות את זה בפלסטלינה, מוזמן באהבה.
יופי, חזרתם, ציירתם, עשיתם פלסטלינה? מצוין. בואו תסתכלו בעצם מה שונה. יש לנו את הקרום היבשתי, כמו שאמרנו, עליו אנחנו חיים, היבשות, וכל מה שמתנהל בעצם מעל. העובי שלו הוא מאוד עבה. אנחנו מדברים על 20 עד 70 קילומטר, כן? אני גרה באשדוד. זה אומר שהמרחק בין אשדוד עד כמעט חדרה מגיע בעצם העובי של הקרום היבשתי. אבל של הקרום הימי הוא דק יותר. מה זה דק? 5 עד 12, 15 קילומטרים. זאת אומרת, איפה לדעתכם תהיינה רעידות אדמה והתפרצות געשית? בקרום הימי או בקרום היבשתי? בואו נראה. אז מה באמת קורה שם למטה? זוכרים את המגמה? זוכרים את הבצק בלטינית? אמרתי להם שמשהו כמו המילה צמיג, לא צמיג של גלגל, אלא שהוא צמיג במצב שלו, במצב הצבירה שלו. הוא לא נוזל, הוא לא מוצק, הוא צמיג כמו דבש. ובעצם ככה המגמה מתנהגת. היא כל הזמן נעה בזרמי ערבול בתוך המעטפת, עד שהיא מוצאת את הסדקים הקטנים, ושם, וואו, היא מתפרצת בהר געש או כרעש אדמה. כמו שאמרנו, התא של המגמה הזה מחפש את הסדקים האלה, כדי ליצור איזשהו נתיב שממנו היא מתפרץ. אנחנו נראה הר געש בשיא יופיו. זו באמת תופעת טבע מדהימה. אתם מסכימים איתי, נכון? זה כמו מופע זיקוקים של הטבע. אבל זה לא באמת כך. כי זה מסוכן לראות את זה. אם מרחוק, אז מצוין. אבל מקרוב זה הרבה הרבה יותר מסוכן. המגמה הזו, כשהיא מתפרצת והופכת ללווה, היא רותחת. היא מגיעה לאלפי מעלות. אז לא באמת כדאי להתקרב לשם. כל מה שסיפרתי לכם, בעצם כדי להבין מה זה הלוחות הללו. זוכרים? לוח טקטוני. יש לנו לוח יבשתי ויש לנו לוח ימי אוקיאני. בעצם הלוחות האלה כל הזמן זזים. אם עסקנו בדבש, אז תחשבו עכשיו שהלוחות האלה הם על שוקולד, רותח, והביסקוויטים האלה ממש ממש נעים. כל ביסקוויט כזה הוא בעצם לוח. אז מה קורה להם? הם ממש נעים על גבי השוקולד. ממש משהו מיוחד. אבל מה קורה שהביסקוויטים האלה התנגשו? אתם קולטים? כשמדובר בלוחות האלה זה לוח ענק. מה קורה כשהם מתנגשים? וואו, וואו, וואו. זה כבר לא משחק ילדים. בואו תראו. במפת כדור הארץ אנחנו רואים את הלוחות. אתם זוכרים, דיברנו רק על הים התיכון, אבל בעולם יש לנו הרבה יותר לוחות טקטונים. גם לוחות אוקיאנים בקרקעית של האוקיינוס, וגם לוחות יבשתיים. ובים התיכון, הים הכל כך קטן, שנראה כמו אמבטיה לעומת האוקיינוסים הגדולים, יש לא מעט לוחות. והם אלה שהופכים בעצם את המקום לאטרקציה מבחינת גיאולוגית. אז הנה הלוחות. יש לנו את הלוח היבשתי, ויש לנו את הלוח הימי. לפעמים אנחנו מדברים על 3 תנועות בין הלוחות. לפעמים לוח אחד יכול להתנגש בלוח אחר. לפעמים לוח אחר מתרחק מלוח אחר. ולפעמים לוח אחר מחליק מתחת ללוח אחר. ולכל אחת מהתנועות האלה, אפילו שהן במילימטרים או בסנטימטרים, יש משמעות גדולה מאוד מבחינת רעידת אדמה או חלילה התפרצות. אז מה אנחנו כבר יודעים? בואו נעשה סדר. הקרום הקשיח בנוי מכמה לוחות. הלוחות האלה נעים זה ביחס לזה על גבי אותה מגמה, אותה מגמה צמיגה. באזור הים התיכון יש מפגש בין לוחות כאלה, מה שראינו באטלס, אתם זוכרים? ולכן יש גם רעידות אדמה והתפרצויות געשיות בתוך הים התיכון. איך כל זה מתחבר ביחד? בואו נראה. בואו נעשה קצת סדר. קחו כמה דקות, תחזרו למפה הקודמת שהראיתי לכם בתחילת השיעור. בדקו שוב אילו לוחות סלע עצומים מצויים באזור הים התיכון. קדימה, אני ממתינה לכם.
היי, חזרנו. בואו נראה מה מצאתם. אלו לוחות יש בים התיכון? אז הלוחות הטקטונים בים התיכון הם הלוחות שראינו בתחילת השיעור. יש לנו את הלוח האנטולי באזור טורקיה. יש לנו את הלוח האירו-אסיאתי שמחבר את אירופה ואסיה. יש לנו בדרום של הים התיכון, יש לנו את הלוח האפריקאי. ויש לנו במזרח את הלוח הערבי. בואו נראה את התנועות שלהם. מה קורה עם התנועות של הלוחות האלה? האם הם מתקרבים? האם הם מתרחקים? או האם הם מחליקים? מה אתם אומרים? נכון. באמת. הלוחות הללו נעים. אנחנו רואים לפי החיצים שהם כל הזמן מתקרבים זה לזה. וכל התקרבות כזאת, מה היא עושה? היא עושה פלאים. היא עושה רעידת אדמה. והתפרצות געשית. בנקודות מסוימות אנחנו נראה התפרצות של הרגש, בנקודות אחרות אנחנו נראה רעשי אדמה, כמו בטורקיה, כמו ביוון, בקפריסין, וגם פה אצלנו בארץ. והלוח הערבי עם הלוח האפריקאי גם נעים זה לצד זה, מתחככים זה בזה ומתרחקים, אחד נוסע צפונה ואחד דרומה, ואתם לא תאמינו, אבל בדרום ממש, בדרום הארץ, יש לנו את אילת. אילת נמצאת לחופו של ים סוף. אתם יודעים מה אומרים הגיאולוגים? שים סוף הוא אוקיינוס בחיתולים. מה זה חיתולים? מה זה אוקיינוס בחיתולים? אוקיינוס בחיתולים זה אומר שבעבר לא היה שם ים, אבל כל התרחקות כזאת של לוח טקטוני זה מזה, בעצם יצר את מקווה המים. וים סוף עתיד להיות בעוד כמה מיליוני שנים אוקיינוס ולהתחבר עם השאר. לא מאמינים? נחכה ונראה. אז מה בעצם בתוך כדור הארץ? בואו תחשבו רגע. מה קורה כששני הלוחות מתנגשים? שמעתם פעם את המושג תאונה חזיתית? לא נעים, נכון? תאונה חזיתית זה אומר ששני כלי רכב מתנגשים זה בזה. העוצמה שלהם היא כל כך גדולה, כך שכמו שהלוחות האלה מתנגשים, אפילו מתקדמים במילימטר או בכמה סנטימטרים, אז בעצם העוצמות מאוד מאוד גדולות, ובעצם יוצרים רעש אדמה או התפרצות של הרגש. כששני גושים כאלה מתנגשים, אנחנו רואים רעידת אדמה. יש לנו מוקד של רעידת האדמה, ואותו מוקד בעצם יש עליו גלים מסביב. אתן לכם דוגמה קטנה מהחיים. אתם אוהבים לזרוק אבן לתוך מים, נכון? לא בלהקפיץ את האבן, אלא לזרוק אבן. אם האבן קטנה, היא בעצם יוצרת גלים קטנים. אבל אם האבן גדולה, אז הגלים יהיו מאוד מאוד גדולים, רחבים ומתפזרים למקומות נוספים. כך בעצם בדיוק אותו דבר במוקד הרעש. אם מוקד רעש האדמה הוא גבוה בסולם ריכטר, אותו סולם שבודק את העוצמות. אם הוא גבוה, אז העוצמה תהיה חזקה. והגלים יהיו גדולים מאוד וישפיעו על מרחק רב יותר. באותם מקומות אחרים גם תהיה לנו זליגה מן התפרצות של המגמה דרך אותם סדקים שאמרנו. אותו לוע של הרגש ובעצם האפר הוולקני וכל הלווה הזו תתפרץ החוצה. מאוחר יותר היא תהפוך לסלע, אבל לא נעים לראות את זה כשזה קרוב אלינו. מאוד מאוד מסוכן. בואו נסכם. הלוח האפריקני העצום הגדול הזה שמדרום לים התיכון, הוא מתנגש עם הלוח הצפוני. כל התהליך הזה יכול להתרחש במאות שנים, אלפי שנים, מיליוני שנים, אבל בעצם יש לו השפעה גם לחיי היום יום שלנו. יש מקומות שהנקודות התפרצות הן לעתים קרובות יותר. יש מקומות שאחת ל-200 שנה, 1,000 שנה שתהיה התפרצות של הרגש. ואצלנו באזור הדחיפות גם לא קטנה. אתם יודעים איפה בעיקר? באזור ים המלח. שם, לאורך כל בקעת הירדן, מעמק החולה מצפון לכנרת, ולאורך כל מזרח הארץ, עד ים סוף ודרומה משם, כל האזור הזה, כל הזמן מתרחשות רעידות אדמה קטנות, בינוניות ואפילו עוצמתיות. ובנס, לא קורה כלום, כיוון שהאזור הזה פחות צפוף באנשים. אבל אם חלילה תהיה עוצמה גדולה,
אנחנו נדע, ואנחנו צריכים ממש להישמר. זוכרים שאמרתי לכם שבישראל יש לנו סיכוי לרעידות אדמה מאוד מאוד גבוה? ולכן, איך נראה את זה? נראה את זה במפה. תסתכלו על המפה, על הלוח הערבי ועל הלוח האפריקאי. כל תזוזה בין הלוחות הללו תגרום לרעידת אדמה עוצמתית, בינונית, חלשה, ובאזור הזה שאמרתי לכם, באזור בקעת הירדן, לאורך כל בקעת הירדן, בין ים המלח, בין הכנרת, סליחה, לים המלח, ובין ים המלח עד לים סוף, האזור הזה כל הזמן בתנועה מתמדת. למה? כי יש לנו את שני הלוחות הגדולים האלה. הם שני לוחות עוצמתיים, שכל תזוזה קטנה שם יכולה לעשות לנו איזשהו תופעה כזו שנקראת רעידות אדמה או התפרצות. תראו למשל כמה זה נראה יפה. הר אתנה באיטליה, באזור בסיציליה, סליחה, באיטליה. מכירים את איטליה? ארץ המגף? אז ממש יש לה אי, ממש בשפיץ של המגף שלה. אי שקוראים לו סיציליה. באזור הזה שם התפרץ הר געש בשם אתנה. וההר הזה כל הזמן מתפרץ. למה? כי שם הפעילות מאוד מאוד ענפה מבחינה גיאולוגית. ולעיתים זה מקסים לראות את זה כשאנחנו רחוקים. אבל האנשים שם חווים כל פעם אזהרות, התראות, כדי שחלילה לא ייפגעו. וכמובן הרכוש שם גם לא ייפגע. דוגמאות למשל סביב הים התיכון, כמו שאמרנו באזור טורקיה, או באיטליה, או ביוון, כל המדינות הללו שמקיפות אותנו בים התיכון, באזור סיציליה, ובאזורים הצפוניים של הים התיכון, שם הסיכוי לרעידות אדמה הוא מאוד מאוד גדול, כי הלוחות שם צפופים, ומוקדי רעידות אדמה שראינו, אתם זוכרים את הנקודות הוורודות האלה בהתחלה על המפה? זה בדיוק מראה לנו. ככל שיש יותר נקודות והנקודה יותר גדולה, כך גם העוצמה וגם הדחיפות הייתה הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים. בואו תתרגלו רגע. בואו ננסה לחשוב גם מה אתם יודעים. תשאלו את אבא, תשאלו את אמא, תשאלו אחים גדולים, או סתם פשוט תקישו בגוגל. בואו תנסו בעצמכם לראות מקום שבו הייתה רעידת אדמה. חפשו את המקום באטלס, רשמו את המקום ותסבירו מה גרם לרעידת אדמה. נניח תתייחסו לשמות הלוחות, לעוצמה של רעידת האדמה, לנזקים, אוקיי? כמובן גם מתי זה יתרחש. יאללה, לעבודה.
יופי, חזרתם אליי. אז מה בעצם מצאתם? בואו ננסה לראות ביחד מה מצאתם. איפה היו רעידות אדמה משמעותיות? באיזו שנה הם התרחשו? באיזה מקום התרחשו? מה סולם ריכטר? מה העוצמה שהייתה שם? ומה קרה בעצם? אז בואו נסכם. הבנו שסביב הים התיכון ובתוך הים התיכון מתרחשות רעידות אדמה וגם מתפרצים הרי געש. הבנו גם שרעידות האדמה וההתפרצויות הגעשיות הן תוצאה של חיכוך בין הלוחות הטקטונים. זוכרים? יש לוח יבשתי, יש לוח ימי, לפעמים הם מתנגשים, לפעמים מתרחקים ולפעמים הם מחליקים זה לתוך זה. למדנו גם שהלוחות הטקטונים הדרומיים באזור הים התיכון נעים צפונה ומתנגשים בלוחות הצפוניים, מה שאומר שבאזור הצפוני של הים התיכון כמות רעידות האדמה היא הרבה יותר גדולה מאשר בחלק הדרומי של הים התיכון. ולבסוף ראינו שתנועת הלוחות הטקטונים היא הגורם להיווצרות רעידות האדמה והתפרצויות געשיות באזור הים התיכון. אני אגלה לכם משהו קטן. אני גרה באשדוד. באשדוד, למי שלא יודע, יש ים. ואם אתם גרים באזור או בעיר שהיא שוכנת לאורך הים, אז בטח יצא לכם להתקל בשלטים שכתוב לאן צריך ללכת כשיש צונמי. חשבתם פעם מה זה השלט הזה אומר? אז אני אגיד לכם משהו קטן, ככה, טיפ לחיים. צונמי זו רעידת אדמה בתוך הים. ולכן כל מקום שיש בו חוף ים, לאורך חופי הים התיכון, יש לו סיכוי, כבר ראינו, אתם כבר יודעים, שבעצם יש סיכוי לרעידת אדמה. ולכן מאוד מאוד חשוב שבמקרה שיש גל גדול של צונמי, רעידת אדמה שמתרחשת בים, והגלים מגיעים לחוף, ואחר כך חוזרים ויוצרים עוד גל גדול, אז בעצם צריך להימלט. ולכן כתוב לכם, מה דרך המילוט משם? אני נותנת לכם משימה לחיים. מי שהולך לים, אז קודם כל כמובן להיזהר כי הים מסוכן, אבל גם לראות בעצם את אותם שלטים שאמרתי לכם. אם בא לכם אחר כך להמשיך לתרגל ולהבין יותר ולהיות סקרנים על איכן יש הרי געש או מה זה אותו הר געש, כי פחות נגענו אלא יותר עסקנו ברעידות אדמה באזור, אז בעצם אתם יכולים לעשות את זה דרך האתר של אופק. אני בטוחה שאתם מכירים אותו. אופק יסודי. אתם מקליקים בעצם בגוגל אופק יסודי, אוקיי? ויפתח לכם בעצם הילקוט הדיגיטלי. בילקוט הדיגיטלי אתם תראו את המשימה של הרי געש. ובעצם שם אתם צריכים להקיש את הסיסמה האחידה של משרד החינוך, או את שם המשתמש והסיסמה שיש לכם של הילקוט הדיגיטלי, ותיכנסו בעצם למשימה. המורה יכולה לשייך לכם את המשימה, אבל גם אתם יכולים מתוך סקרנות. תאמנו לי, ידע שווה כוח. זכרו את זה. תודה שצפיתם. אני אתי קרסקס. להתראות.